האם סוכר באמת גורם להיפראקטיביות? עשרות אלפי ילדים בישראל סובלים מהפרעות קשב והיפראקטיביות שפוגמות באיכות החיים, בהישגים, בלימודים ואף עלולות לדרדר את הילד לשימוש בסמים ולטעונות דרכים. בטח גם אתם שמעתם את הטענה שצריכת ממתקים ומשקאות ממותקים עתירי סוכר יגרמו לילד להיות היפראקטיבי או בקיצור היפר. אז האם באמת צריכת סוכר גורמת להיפראקטיביות או להפרעות קשב וריכוז? כמובן שלא. על פי ההערכות, אחד מכל עשרה ילדים בישראל סובל מהפרעת קשב, ריכוז והיפראקטיביות, ובקיצור ADHD. מדובר בתסמונת המאופיינת באימפולסיביות, תזזיתיות, הפרעות בריכוז וחוסר מנוחה. על הפרעות הקשב והריכוז נערכו מאז שנות ה-60 מאות מחקרים, אף אחד מהם לא הוכיח שמזון משפיע בדרך כלשהי על ההתנהגות של ילדים. אז מאיפה צמח המיתוס הזה? התברר שבמסיבות יום הולדת או אירועים חברתיים בהם הוגשו לילדים ממתקים, ראו ההורים שהילדים היו פעילים יותר. מכאן החל להתפשט מיתוס, לפיו היפראקטיביות נגרמת מאכילת הממתקים, למרות שלמעשה הילדים היו פשוט שמחים ואנרגטיים מהמסיבה עצמה. אז עכשיו אתם יודעים שממתקים וצריכת סוכר לא יגרמו לילד שלכם היפראקטיביות. מדובר בהפרעה גנטית שעוברת בתורשה וגורמת לשינוי בפעילות המוח והיא בכלל לא מושפעת מהמזון. רגע, רגע, זה לא אומר שסוכר הוא בריא, כן? אני תמיד ממליץ לצמצם את צריכת הממתקים והמשקאות המסוכרים, פשוט כי הם גורמים להשמנה ופוגמים בשיניים. אבל להיפראקטיביות הם לא יגרמו. רוצים לדעת עוד? היכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv